אנחנו פותחים בדיון הסוער מאוד שהיה היום בוועדת חוקה של הכנסת. הוועדה דנה בשתי הצעות חוק, הצעת חוק פרטית של חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, והצעת חוק ממשלתית שהביאה השרה איילת שקד, שתכליתן של שתי הצעות האלה זה למנות, לאפשר לשרים למנות את היועצים המשפטיים בתוך המשרדים בשתי דרכים שונות. אחת של חבר הכנסת אוחנה שמבקש שהשר יוכל למנות ישירות את היועץ המשפטי, ויש הצעה של איילת שקד שהיא מרוכחת טיפה והיא מדברת על ועדת איתור ולא על מכרז כפי שמתקיים היום בכל הנוגע למינוי בכירים במשרדי הממשלה. חבר הכנסת אלעזר שטרן מיש עתיד, שלום גם לך. צהריים טובים. ושלום לכתבנו אור ישראל. שלום צריך אורית. צריך לומר שהוועדה, חדר הוועדה היה מלא מפלפן. גדוש, עמוס, סוער, ובעיקר... מי שתפס מקום ראשון, בהחלט, הצליח. בהחלט, כן. צריך להגיע מבעוד מועד, ובעיקר ראינו באמת את, את מלוא כובד של המיליה המשפטי שמגיע לשם, אם זה היועץ המשפטי לממשלה, אם זה השופטים, שופטי העליון, שהיו יועצים משפטיים בעבר, אליקים רובינשטיין ויצחק זמיר, כולם באו להביע התנגדות, ועוד יועמ"שים, המשנה דינה זילבר ועוד יועצים משפטיים של משרדים שונים הגיעו לשם כדי להביע התנגדות. שמענו בהתחלה את דבריו של מנדלבליט שאומר שהכובע שלו הוא גם כובע להתריע ולעמוד להתייצב בפני ועדת הכנסת, על אף שפקידים הוא רע לא לעשות את זה. הכובע שלו הוא מגיע בשעה שהוא מזהה סכנה לשלטון החוק, לא פחות ולא יותר. השופט בדימוס זמיר אמר, הצעת החוק הזאת קשה ומסוכנת יותר מפסקת ההתגברות, בגלל שהיא בעלת השפעה עצומה על תפקוד הממשלה ועל המדינה כמדינת חוק. רק נגיד גם, השרה איילת שקד, ממה שהיא אמרה שם, מעבר לזה שהיא אמרה שצריך לשים על השולחן, כי לטענתה תמיד היו התערבויות, או לפחות שנים, בשנים עברו, היו התערבויות במינויים של יועצים משפטיים. היא אומרת ככה, אני מצפה שימונו יועמ"שים שתופסים את התפקיד, כמו שאני הגדרתי, שיועמ"ש יישם את מדיניות השר ולא את המדיניות של עצמו, גם כשהשר מתחלף, כי השאלה הזאת עלתה כל הזמן, הוא יישם את המדיניות שלו. זאת אומרת שהוא יאמין בעניין הזה שהמטרה שלו היא לעשות את המדיניות של השר. בוא נשמע דברים שם מהדיון. ההצעה הזו קשה יותר, מסוכנת יותר, מההצעה בדבר פסקת ההתגברות. הצעת החוק הזאת עוררה מאומה שאין לה תקדים בקהילה המשפטית בישראל. השיטה הנוכחית עובדת. אם יש מקרה נקודתי שזה לא מוצדק, אז מתקנים את המקרה הנקודתי. אני חושב שההצעה הזאת או ההצעות האלה הם בכבוד לא במקומם. זה סוג של פוליטיזציה, ופוליטיזציה של שירות משפטי זה לא דבר בריא. אני נמצא כאן היום, ורק אני נמצא כאן היום, ולא יועצים משפטיים של משרדי הממשלה. חשבתי שנכון שאני אגיע באופן אישי ולא הם, בדיוק מהמקום הזה. כי אני חושב שיש פה פגיעה, גם אם לא בכוונה, אבל אולי להיות פה פגיעה בשלטון החוק במדינה. אני לא חושבת ששרים צריכים במחשכים לנסות להשפיע על המכרז כזה או אחר. אני חושבת שההתערבות צריכה להיות... הם לא צריכים. אני חושבת שההתערבות צריכה להיות על השולחן. אני חושבת שההצעה הזאת מאוד מאוזנת. והרצון להדביק לשר... כוונות לא טרורות, או להגיד מיד שכל מינוי של שר הוא מינוי משחת, או כל מינוי של שר הוא מינוי פוליטי, או ששרים ימנו לעצמם מן סנצ'ו פנצ'ו, זה פשוט דבר מופרך מהיסוד. חבר הכנסת אוחנה, לפני שתנמק את ההצעה שלך, תסביר לי מה לא עובד היום במשרדי הממשלה, איזה יועצים משפטיים או באילו משרדים היועצים המשפטיים תוקעים מקלות בגלגלים ולא מאפשרים לשרים ליישם את המדיניות שלהם. כששרת התרבות קובעת שהיא לא תיתן מימון ציבורי לתיאטרון שמעלה הצגה שכתב רוצח חיילים, אבל הייעוץ המשפטי עוצר את זה, ואומר לה, מי את בכלל? וכאשר שר שאחראי על השירות הלאומי אומר... זה אמר היועץ המשפטי לממשלה ולא היועץ המשפטי של המשרד. נדמה לי זה הגיע, זה התחיל בייעוץ המשפטי של המשרד, וזה הגיע עד היועץ המשפטי לממשלה. אוקיי. כן.
כששר שאחראי על השירות, מערך השירות הלאומי מחליט, אני לבצלם לא נותן שירות לאומי, והיועץ המשפטי אומר לו, מי אתה בכלל? אנחנו נחליט. טוב, וכאשר... רגע, רגע, זו הצגה לא נכונה, כי היועץ המשפטי לא אומר לו, מי אתה בכלל? לא, זה לו, אני כמובן... לא, לא, אני... צריך להציג את זה בצורה הגונה. אוקיי. איך היועץ... אז זה השירות... וחצי ישבנו בוועדה, לא הצליחו לענות על השאלה הזאת. כי זה בדיוק מה שאני אומר, אבל לא מבינים האלה, צודקת, לא מבינים האלה. ויש לי עוד דוגמה. אבל בואו נשים את הדברים בפרופורציות. לבצלם, עד כמה שאני זוכרת, יש תקן אחד, אולי שניים. וביטלנו את זה, העברתי חוק שזה בוטל. בסדר, אבל שלושה, ואתה אומר, אנחנו בשביל, במרכאות, להרוג זבוב, אנחנו נביא תותח. לא, לא. אוקיי, הלאה. דוגמאות. יהודה הישראלי הפצוע הקשה ביותר מהמערכה בצוק איתן. כל הכנסת, אגב, אופוזיציה וקואליציה התגייסה, משר הביטחון ומטה, אנחנו נבנה, צריך לבנות לו שינויים מבניים לבית שלו כדי שיוכל לתפקד, אבל הוא גר באופרה, ולמרות שהשר אומר, אני אדאג לזה, זה יהיה. Okay. ייעוץ המשפטי יוצר את זה. ויש למה הוא יוצר את זה? רגע, אבל זה אז, אג'נדה אז פוליטית אני אגיד, של הייעוץ המשפטי? אז בואי אני אענה, יש מי שאומרים, אבל זה החוק, נכון? שלטון החוק. זה לא שלטון החוק, זה שלטון המשפטנים. החוק הוא לא מדע מדויק. אילו היה מדע מדויק, הצעת החוק הזו לא הייתה מוגשת. החוק הוא מקום שאנחנו מגיעים אליו מפרשנויות שונות, שבאות מהשקפות עולם שונות ומדיניות שונה. כתב על זה פרופסור מאוטנר על עליית הערכים וירידת הפורמליזם במשפט הישראלי, ספציפית במשפט הישראלי. ולכן לכל סוגיה, הצעה, יוזמה, תוכלי למצוא שני משפטנים לפחות שיתענו בלעת את העמדות המנוגדות. והדבר המדהים הוא שאתה אומר שהיועצים המשפטיים הם תמיד... לא. יש להם קו אחד... איפה אמרתי? כי עובדה שהשרים לא מצליחים לעשות את אמרתי גם אלא תמיד, אמרתי לפעמים, ואני אגיד לך יותר מזה, אפילו לא ברוב המקרים, במיעוט של המקרים. אז בשביל להזיז יועץ משפטי אחד או שניים, רגע, רגע, מה? השיטה באמריקה היא שיטה מושחתת, זה השיטה באמריקה, אגב, מה שאני מציע יחד עם התנועה למשילות ודמוקרטיה, זו בדיוק אותה שיטה, כך זה עובד שם. אבל אנחנו לא אמריקה, כל שיטה המשפטית שלנו היא אחרת. אז כל דבר שאנחנו נרצה ללמוד באמריקה, אגב, אנחנו לא אמריקה. כל שיטת החוקה, אתה משווה, תעשה חוקה, המשפט המשווה בדיוק מסתבך על זה. אגב, זה עובד גם ברבות, זה עובד גם ברבות מהמדינות שאין בהן חוקה. כך זה עובד. מתחלף שלטון וממנה את האנשים. אוקיי, תראה, אני ישבתי היום שעתיים וחצי בוועדה הזאת. לא הצלחתי לדבר בגלל צורת התיאטרליות הזאת. לצערי הרב, אני אומר, מילה לא הוצאתי בזהו. לא הצלחתי להבין. שהיית צריך להגיד משני הכיוונים. אתה יודע בעיקר מאיפה אם היית שם, לא משנה. אני אגיד משהו. אני אמרתי עליי, לא הצלחתי, לא יודע מה זה שני הכיוונים. זאת השאלה המרכזית. מה הם רוצים להרוס? עכשיו, הוא יכול להביא לך בית אחד ביהודה ושומרון, הישראלי, אני מכיר את זה. ביהודה ושומרון יש 600, 700, לא יודע כמה, 1,000 מתיישבים. עם מערכת המשפט של מדינת ישראל... אגב, מערכת המשפט היא זאת שאפשרה את ההתיישבות הזאת, לא למרות ש... לא משנה, עם מערכת כן. המשפט הזאת. כן. אז יש פה שלטון, עכשיו, שדרך אגב זה לא העם אמר את דבר, לא שאלו את העם. זה קואליציה. שלאחד יש 5 מנדטים, לאחד 6, לאחד 8. כל אחד מביא את הקפריזה שלו מול ה-4% שמצביעים לו בפריימריז. זה מה שקורה בליכוד אפילו. אבל הוא צריך ללכת למקומות הכי קיצוניים. זה הבעיה. ללכת למקומות הכי קיצוניים ולשרת את המיעוט הזה ולהרוס מערכת של משפט. תקשיבי, אליקים רובינשטיין, אני לא יודע שהוא הצביע יש עתיד. וגם לא המחנה הציוני, הוא אני מזכיר, הוא גם היה עם בגין בדברים האלה. יש יועצים משפטים, אני דרך אגב, אני כשהייתי צריך לבחור אנשים שיעבדו איתי על התפקיד הזה של יועץ משפטי גם בצבא, תמיד רציתי את האמיצים שיציבו לי מראה מול הפנים. עכשיו, לפי ההצעה של אוחנה, אנחנו חגגנו 70 שנות עצמאות, 34 ממשלות. כל שנתיים מחליפים יועץ משפטי. אין מקצוענות בדברים האלה, אין צבירת ידע, רק כל אחד יבוא, ייקח, עכשיו, ממי יבחרו? הרי לא יוכלו לבחור את זה שמתחת, למה? בגלל שהוא כבר, אם הוא שנתיים רוצה להתמודד על התפקיד, הוא יצטרך להיות היסמן של השר שימנה אותו. ולכן גם הייעוץ המשפטי לא יהיה ייעוץ משפטי. עכשיו אני חוזר עוד פעם על השאלה הפותחת שלך. אני רק רוצה לזקק את העניין הזה, אתה אומר, גם המקצוענות של האנשים שנותנים ייעוץ משפטי במשרד הבריאות, לא כל הרי, לא יהודה ושומרון זה לא חזות הכל. יש משרד בריאות, ויש משרד רווחה, ויש משרד כלכלה, ויש עוד משרדי ממשלה, ושם הייעוץ... אגב, אני דרך אגב, אני רוצה להגיד, אני מקבל את זה
שייעוץ המשפטנים לא שולטים. אני לא חושב שהם שולטים דרך אגב. אני, את האמירה הזאת, אני יש לי הרבה ניסיון עם ייעוץ משפטי. אתה אמרת המשפטנים לא שולטים, התכוונת השרים לא שולטים. לא? לא, התכוונתי המשפטנים לא שולטים. אז אתה מתכוון שהשרים לא שולטים. אז מה זאת אומרת אני מקבל את זה? אני אומר ההפך. שנייה. אבל אני אגיד לך מה הבעיה המרכזית פה. בגלל שהם לא מצליחים להביא דוגמאות, הוא לקח אותך למקרה, קיצון אחד פה שם. אבל מה הבעיה? שהוא לא יכול לא לשים חוק כזה, כשכל המערכת עולה על בית המשפט העליון, על היועצים המשפטיים, על המשטרה, על כל מערכת עקיפת החוק במדינת ישראל. אין מחר כאילו. צריך עכשיו לתת איזשהו לשלם אתנן, לא משנה לאיזה בייס, וכאילו לא מבינים את זה שהאדם הפשוט, ששומע את אמיר אוחנה, שהוא אחלה חבר כנסת, אבל שהוא שומע אותו ואת סמוטריץ' ואת הילד שקד, הוא מחר אומר, אוקיי, אז ממילא מערכת המשפט הזאת הוא מערכת עקיפת החוב, ראש הממשלה גם כן יש לו את התרומה, הוא אומר, אוקיי, אז מערכת ממילא אפשר לסמוך עליהם, הם מוטים, הנה עובדה, רוצים להחליף אותם, אז תעזבו אותי ממערכת החוק, משטרה, תתפוס אותי, נסתדר, הם יגנו עליי, יגידו, המשטרה לא טובה. זאת הבעיה הכי קשה כאן. רגע, אני רוצה את אור, צריך לומר, נזכיר שוב, גם השופט זמיר, וגם רובינשטיין, וגם היועץ המשפטי מנדלבליט, הם כולם בחזית אחידה משותפת, נגד הצעת החוק, נגד שתי הצעות החוק האלה. נו, המשפטנים נגד שיקחו מהמשפטנים את הכוח. שההצעה של אוחנה... נעשה פרצוף מוסתר. נעשה פרצוף מוסתר. בכלל זרמה להם... לא, השופטים בדימוס. אין להם עבודה, הם לא באו להגן על עצמם, הם בדימוס. גם רובינשטיין וגם זמיר. זה לא קשור לימין שמאל. אין להם אינטרסים. זה לא קשור לימין שמאל, זה המשפטנים. זה מיליה שהתרגל לשלוט במדינה מבלי להיבחר, ואת זה אנחנו מנסים לשנות. זה לא קץ הדמוקרטיה, זו הגשמת הדמוקרטיה. זה לא נגד שלטון החוק, זה בעד שלטון החוק ונגד שלטון המשפטנים. זה אחד הטיעונים הכי חלשים שאני שמעתי בשנים האחרונות. יש לכם ממשלה יציבה. ממשלה הומוגנית. אתם יכולים לעשות כמעט כל מה שאתם רוצים. לומר שהיועצים המשפטיים... לומר שהיועצים המשפטיים הם אלה שעומדים בפרץ, הרי אתה... אלא אם כן אתה רוצה לבטל את המדינה הדמוקרטית, שזה גם אופציה. אני רוצה להגשים את המדינה הדמוקרטית. אני לא... מדברים איתי על עריצות הרוב, אני לא מוכן לעריצות המיעוט. אתה רוצה שהחוק יהיה רק בשירות הממשלה, ואתה לא רוצה שהחוק יגן על הממשלה מפני לפעמים שחרון כוח. זה מה שאתה רוצה. באמת, אנחנו מדברים על יועצים משפטיים, אוקיי? מי שאמור להוביל את המדיניות, מי שאמור לקחת אחריות, מי שאמור... אני אסביר. מי שאמור לבוא לציבור אחת לארבע שנים או שלוש שנים או שנתיים ולבקש את אמון הציבור, זה הנבחרים, זה נבחרי הציבור. הגשמת הדמוקרטיה מחייבת שהם יוכלו יותר, אני לא אומר באופן מוחלט, אבל יותר לשלוט במה שקורה במשרדיהם. לא נתת שום תגובה מז'ורית, נתת דוגמאות, איך אמר חבר הכנסת שלנו, דוגמאות קטנות, הדוגמה של בית אחד באופרה והדוגמה של שלושה אנשים שיכולים לעבוד בבצלם במסגרת שירות לאומי, אלה דוגמאות קטנות, כולל אותו תקציב לתיאטרון ערבי, אלה דוגמאות קטנות, ובגלל הדוגמאות האלה אתה רוצה להפוך את כל השיטה של הייעוץ המשפטי, זה נשמע פשוט הזוי. מי שלא נכח היום בדיון והיו חסרים, אבל אסור להם, אלה השרים. אלה שרי הממשלה שמדברים איתי מאחורי הקלעים ושאומרים לי, ומכל השיחות שהיו לי... למה הם צריכים לדבר מאחורי הקלעים עם חבר הכנסת אמיר אוחנה? לא, כי אי אפשר על פי הכללים, שר הוא לא חבר בוועדה, לא, אבל מי מפריע להם להביע את דעתם? לא, הם מביעים את דעתם, אבל אגב, גם זה במסורה. אבל מאחורי הקלעים, אני שומע מהם... הם מפחדים מהיועץ המשפטית של משרד ראש הממשלה? לא, של משרד שלהם. מהמשרד שלהם. כן, אני שמעתי דווקא שהיועץ המשפטית... ועוד איך. אני שמעתי... אני תכף שמות אחר. אני שמעתי דווקא שהיועץ המשפטית... ודאי. אני שמעתי שהיועץ המשפטית של משרד ראש הממשלה היא זו שפוחדת דווקא להביע את דעתה, משום שאחרת ביום למחרת היא לא תוכל להמשיך לעבוד. א', זה מנותק מהמצב הקיים. היום לא רק שלא שר יכול למנות את היועץ המשפטי, הוא גם לא יכול לפטר אותו. היא אמרה באותם קלטות שלי חפץ. והנה, והיא מונתה בשיטה הטובה במרכאות, כן? אז אני אומר, לא. בואו סוף סוף, סוף סוף, נקדם את הדמוקרטיה. מה זה דמוקרטיה? קודם כל זה שלטון העם. זה לא רק שלטון העם, אבל זה קודם כל שלטון העם. הנבחרים צריכים לבוא לידי ביטוי גדול יותר, ברחב יותר, והיום הם אינם. הביקורת הכי מוצדקת שיש לציבור שלנו, כלפינו, אתם נבחרתם למה אתם לא שולטים. ושלל דוגמאות אני יכול לתת לך. אתם נבחרתם למה אתם לא שולטים. התשובה היא כן, יועצים משפטיים. את רוצה שאני אגיד לך עוד דוגמאות מהעולם של בג"ץ? למה אתם לא עושים כל מיני דברים
שאתם כן יכולים לעשות אותם? אז בואי אני אתן לך דוגמאות. מה, מי מפריע לכם? אני אגיד לך, תראי, יש החלטות של בגץ. מי מפריע לכם לטפל? אני אתן לך כמה דוגמאות. מי מפריע לכם לטפל בתושבי דרום תל אביב? אתם אומרים שבגץ ביטל לכם. בגץ. בתושבי דרום תל אביב? מי מפריע לכם? לא, זה שמזרימים תקציבים, מזרימים עכשיו תקציבים. מי מפריע לכם לתגבר שם את השיטור העירוני? ולהוציא החוצה את המסתננים הלא חוקיים? בוודאי שבגץ. מי הפריע לנו להכניס אותם למתקני השהייה אם לא בגץ? אבל אתם יכולים לטפל בתושבי דרום תל אביב בלי שום קשר כרגע למאבק שלכם. ברור, ומטפלים, אבל זה לא מספיק. תושבי דרום תל אביב אומרים לך שזה לא מספיק. כי איכות החיים שלהם גם גורם. אני אגיד לך ההפך, בסדר? אני אתן לך דוגמה מאוד לא אישית. בזכות מי רשומים בני זוג מאותו מין שניסרו בחוץ לארץ במרשם האוכלוסין במדינת ישראל? בזכות מי? אני אגיד לך, בזכות בגץ. אוקיי. הממשלה לא קיבלה החלטות כאלה. אז אתה מראה לי שלפעמים... לפעמים בגץ מקבל החלטות שאפשר להסכים איתן. לא, אני אומר שבגץ כל הזמן שומר על הזכויות האלה. אני אומר שבגץ... הנה, זה לא דמוקרטי? למה השרים לא מחליטים, תגיד את זה? ובגלל מי לא הרסו את המבנים שסיכנו את הנושאים בציר כיסופים, וטלי חטואל שנרצחה עם ארבע בנותיה, נרצחה בגלל שלא הסירו את המבנים האלה? בגלל מי? זה לא שאלה. ובגלל מי לא פסלו את תושבי הקבע של אנשי החמאס, של אנשי החמאס שהורשעו, אבל לא פסלו את תושבי הקבע, והמשיכו לקבל את התנאים הסוציאליים ממשלם המסים ישראלים בזכות מי? עכשיו, זה שיש החלטות טובות של בגץ, חברי חבר הכנסת שטרן, זה שיש החלטות טובות של בגץ אני מקבל, ויש החלטות נכונות, אבל זה לא אומר שזה המנגנון הראוי, זה לא אומר שזה המנגנון הראוי. אנחנו באים לאזן, מדברים על איזונים ובלמים, היום אין איזונים. למעט האיזונים שהמערכת המשפטית גוזרת על עצמה, מועילה ברוב טובה לגזור על עצמה, אין איזונים. הם יכולים לפסול חוקים, יכולים לפסול החלטות של הרשות המבצעת, אנחנו מבקשים להחזיר מעט את האיזונים. כמה חוקים הם פוסלים? באמת. תשמע, זה לא ה-19 חוקים שנפסלו ב-20 שנה. אתם לא מחוקקים, ואתם מתגוללים עליהם. זה שורה של עשרות... את חוק השבת, כמה זמן הם נתנו? מאות חוקים. חוק שוויון בנטל. מאות חוקים. 20 שנה הם נותנים. מכוח... 12 ועוד 8. מה, אתם עושים חוקים? מכוח האפקט המצנן, מאות חוקים טובים שנשארו על השולחן, לא הגיעו לדיונים בכנסת, בגלל שיוצאי המשפטים סיכנו אותם. אנחנו נסתפק בזה, ועכשיו תראו מה זה משילות. ארדואן נבחר ברוב של יותר מ-50 אחוזים בטורקיה אתמול, בניגוד לסקרים אגב, אתה תגיד עוד פעם הסקרים, הנה לא... לא, אני דווקא מטיל ספק בסקרים, אני לא מתדר בסקרים. בניגוד לסקרים הוא זכה, בניגוד לסקרים. אז אנחנו נסתפק בדברים האלה שלכם, חברי הכנסת אלעזר שטרן ואמיר אוחנה, אור ישראלי, תודה רבה, ואנחנו...